היום אנחנו נשחק ברול סטארס. בואו נתחיל לשחק עם התחלתי משתמש חדש, אז בואו נראה. אני במועדון שנקרא א' השולטים, אז תיכנסו אליו. יש עד 30 אנשים, זה כבר 8, אז תיכנסו מהר. בוא נשחק קרב 3 ניסום שקי. אוקיי, התחלנו משחק. בואו נראה מי ינצח. לפי מה שאנחנו רואים, לפי מה שרואים, ניטה לא כזה טובה. אחרי זה אפשר לשחק במדורג עם פרנק. נראה לי שיש לי פרנק במדורג. כן, אז אנחנו ניצחנו במשחק. עשיתי כן, בואו נראה מה איתם. אוקיי, אז בואו נראה מי יצחק הפעם. אני משחק עם דיינמייט וקול. שלא, דיינמייט וקול, שלא, גם טוב. אוקיי, גם עכשיו ניצחנו. עשיתי 4 קילים, כל טסה 1 ודיינמייט 0. אוקיי, יאללה. נראה שאני הכי טוב בקבוצה שלי. אולי אני גם הכי טוב במשחק. אוקיי. אז אני בינתיים נתתי פעם של מקום רביעי, גם טוב. גם טוב. מקום רביעי זה גם טוב. בואו נראה. כשהשכם איתי, זה אומר שזה טוב. שככה אנחנו עוד יותר נוכל לנצח. למד סופר. אז אולי זכות ניטה. אגב, התחלתי להשתמש חדש, אז אין לי המון דמויות. חזרתי, יאללה.
Let your spirit soar. אוקיי, קרב מכריע עכשיו. בוא נראה מי ינצח. אז אנחנו ניצחנו. 5 קיל. אוקיי, זה טוב. מי כן או לא? איזה סלו.